בסרטון הבא נסביר על מסמך התנאים הכלליים. מדובר במסמך המצורף כנספח לחוזה לביצוע פרויקט בינוי, או כנספח המצורף למסמכי בל"מ. באזור האישי שלכם במערכת ניוטנדר, ישנם מספר אשפים שהוקצו לשימושי ארגון שלכם. ביניהם ניתן למצוא אשף ליצירת מכרז לביצוע פרויקט בינוי או פיתוח. כאן. בסיום מילוי אשף ליצירת מכרז לפרויקט בינוי, מערכת ניוטנדר תייצר עבורכם קובץ וורד שמכיל את כל מסמכי המכרז הדרושים. הקובץ מורכב מתמצית מנהלים, מסמכי המכרז וחוזה ההתקשרות ונספחיו. הקובץ שהמערכת מפיקה אינו קבוע. בכל פעם שתמלאו את האשף, המערכת תייצר עבורכם מסמכים חדשים שמותאמים באופן מלא לפרטי המכרז הספציפי שאתם עובדים עליו באותו רגע. ישנו חריג אחד לכלל הזה, שנשאר תמיד סטטי מתוך כל המסמכים. תמיד יהיה קבוע ולא ישתנה בין מכרז למכרז, וזה נספח התנאים הכלליים של חוזה ההתקשרות. מדובר במסמך בין כ-60 עמודים שאינם משתנים כאמור בין מכרז למכרז. הנספח מבוסס על חוזה המדף הממשלתי עם כמה תוספות ועדכונים. מכיוון שמדובר במסמך ארוך ומאוד מפורט, הפרדנו אותו מהחוזה והפכנו אותו לנספח לחוזה. הנספח הזה אינו מופיע במסמכים שהמערכת מפיקה. במסמכים שהמערכת מפיקה מופיעה רק הפניה לקישור שבו המציע יוכל לעיין בנוסח המלא של נספח התנאים הכלליים. כדי שהקישור הזה יעבוד, ישנה פעולה אחת שצריך לבצע. יש לקחת את נספח התנאים הכלליים, אותו מסמך סטטי שאינו משתנה, ולפרסם אותו באתר שלכם כקובץ נפרד להורדה. אנחנו נטמיע בתוך מסמכי המכרז קישור קבוע, שמפנה למסמך הזה באתר שלכם. כך, בכל פעם שתמלאו אשף, התוצאה תיראה כך. המסמך שיופק ממערכת ניוטנדר יכיל את קישור לעיון בנספח התנאים הכלליים. הקישור יוביל אותנו למקום הזה באתר שלכם, אתר העירייה, גוף ציבורי, כל ארגון שהוא, עם כפתור להורדת מסמך התנאים הכלליים. לחילופין, אם אתם מעדיפים שלא לשתול באתר שלכם את נספח התנאים הכלליים, תוכלו לצרף אותו כקובץ מצורף לכל מכרז בינוי שאתם מפרסמים. אותו עיקרון חל גם על בל"מים, בקשות להצעת מחיר. כאשר נמלא אשף ליצירת בקשה להצעת מחיר, המערכת תפיק עבורנו סט מסמכי בל"ם המותאם לצרכנו, והוא יכיל קישור להורדת נספח התנאים הכלליים לבל"ם. הנספח כולל את ההסדרים המכרזיים והחוזיים, שמצד אחד אינם חיוניים למציע לצורך גיבוש הצעתו, אך מצד שני נחוצים לעורך הבל"ם לצורך ניהול הבל"ם או לצורך ניהול ההתקשרות. על מנת לייצר הליך ידידותי ופשוט ככל שניתן, הפרדנו חלקים אלה מגוף הבל"ם והחוזה, וריכזנו אותם בתוך הנספח. אתם תידרשו לשתול את הנספח באתר שלכם, באותו אופן שבו הסברנו ביחס לתנאים הכלליים לחוזה הבינוי. בהצלחה!